אהלן, מרחבה. אני סמירה, ונמצאות איתי כאן שתי יוצרות מעניינות מאוד, שבדיוק ראית את העבודות שלהן, ואני אשמח לדבר איתכן על העבודות שלכן. נמצאות איתנו כאן סחר דמוני, רקדנית, חירוגרפית ומורה למחול, אישה פלסטינית מהעיר שפרעם שבגליל, שהעבודות של סחר מביאות את ההתמודדות ואת האתגרים העומדים בפני אישה ערבייה במרחב הישראלי ובכלל. שתכף אנחנו נדבר איתך על העבודה שלך, סחר. וגם נמצאת איתנו שקד מוכיח, רקדנית, חירוגרפית, מנהלת סדנה לאומנות ברמת אליהו וחברה בתנועת תרבות, שגם על זה תכף שקד תרחיב. אני ראיתי את העבודה שלך סחר כמה פעמים, ומה שעלה בי חזק זה המתח הזה בין התנועה, הריקוד, התנועה המאוד חופשית ורחבה של הפלג הגוף העליון שלך, לבין המוגבלות של החלק הגוף התחתון, של החלק התחתון. והמתח הזה בין חופש ותנועה ומוגבלות היה מאוד נוכח לי בעבודה הזאת. שאני אשמח לשמוע ממך יותר על המתח הזה של חופש ותנועה, אם זה בכלל ביצירה שלך ובהוויה והמהות שלך, ואם זה ביצירה הספציפית הזאת, ואיך הגעת לזה, מה שנקרא. קודם כל, תודה, סמירה, על ההקדמה שלך כלפיי. ומודה לקהל שהוא צופה בנו ונתן זמן הזמן שלו לראות את היצירות שלנו, זה מאוד חשוב לנו. ובקשר לשאלה שלך, מתח, תנועה, מוגבלות, וגם ספייס שאני חיה בו, הוא משהו תמוע בגוף שלי, ביום יום שלי, באיך שאני מתנהגת ובאיך שאני יוצרת בחיים. וכאישה ערבית, אישה ערבייה פלסטינית חיה בין החברה שלי ערבית וגם חיה בעולם החברה הישראלית או היהודית, זה גם נותן לי איזשהו השפעה על הגוף שלי באיזשהו מוגבלות לזהות שלי. ומה שניסיתי לעשות ספציפית ביצירה הזאת, זה להראות את הקושי או את המוגבלות של אישה שמחפשת את דרכה, לאן שהיא רוצה להגיע, וכמה האדמה או המקום שאני נמצאת בו, יש פה מכשולים. בעצם המכשולים האלו הם לא מונעות גם ממני את המוגבלות של הגוף, אלא גם הם נותנות לי עוד יותר פוש לבדוק איזה כיוונים אני יכולה לקחת ולהמשיך הלאה בדרך. וזה מה שאתם צופים בווידאו. את יכולה לספר ככה בכמה משפטים על על התהליך של היצירה הספציפית הזאת? זאת אומרת, איך, מאיפה, מה הרגע? מה הנוע, הגרעין של זה? כן, היצירה הזאת התחילה לפני ה-COVID-19, וזה היה כשחזרתי מניו יורק, חזרתי והיה לי עוד רזידנסי במרוקו וטוניס, וגם בוטלו לי את זה בגלל תעודת זהות, בגלל ה-ID שלי, ומשם התחיל הקונפליקט שלי, כאילו אני חיה בין שני עולמות, אבל אני לא שייכת לאף אחד, אני שייכת לעצמי, שייכת לאמנות שלי, ליצירה שלי, לאהבה של התנועה וליצור, ואז הרגשתי שאני לא יכולה לעבוד לא פה ולא פה ולא שם, ומה עושים? ובאיזשהו מקום הייתי בבית של חברה שלי, והתחלתי את המסע הזה רק את המוגבלות, כאילו לבדוק את מה קורה אם אני רק מזיזה, אני מורידה את הידיים, מורידה את הרגליים, בגלל שאני באמת מתוך פסיכולוגיה עצמית הרגשתי שאני מוגבלת, ואיך אני מתמודדת עם זה, ומשם התחיל להתגלגל התנועה, הפרקטיס יותר,
מה זה נותן לי להרגיש ולאן זה לוקח אותי בתוך החדר. ואחרי הקורונה זה התאבד יותר, כאילו הרגשות שהיו לי לפני גם לבד כל הזמן, זה לא משהו שאני לא רגילה אליו, זה משהו שאני כן רגילה אליו בחיים שלי. אז זה יותר גם התעצם ב-visions שלי, ב-imaginations, לאן אני לוקחת את החומר הזה, ואיך אני מגלמת את זה על ביצירה שלי, שזה באמת נוגע לי, אבל גם יכול לגעת את הקהל שבתוך הצופה ליצירה, וגם להתקרב לעולם שלי יותר. וכל אחד והאינטרפטציה שלו. ברור, זה באמת, אם אנחנו מדברים על אינטרפטציה, את יודעת, עוד פעם, אני שחקנית, אני כותבת ספוקן וורד, ראפ, כאילו המילים שלי הן נתונות לאינטרפטציה, אבל האינטרפטציה היא הרבה הרבה יותר מוגבלת כשיש מילים, ושזה לא רק תנועה. ואם דיברנו על אינטרפטציה, אני אעבור אלייך שקד, שאני אומרת, וואו, אין לי מספיק זמן בפסטיבל הזה לדבר איתך על העבודה שלך, כאילו, יש כל כך הרבה ניוהנסים, אפרופו אינטרפטציות, אפשר לקחת את תמונה של שלוש, ארבע תנועות, ולהקפיא אותה ולהגיד, אוקיי, מה ראינו פה, מה בעצם הטקסט. וגם פה, אני לא יכולה להתעלם מהמילה מתח ביצירה שלך. מתח גם, כמו שסחר אמרה, בין חלקים שונים של זהות, אבל הפעם זה הזהות היא מחוץ עליך, כן? כאילו, היו חלקים שונים של זהות. היה יוצרות אחרות, נשים אחרות, שגם מתח של האומנות שלהם, ומה זה אומנות? כל כך הרבה רגעים שהייתי באמת רוצה לנתח ולפענח פה, אבל הייתי שמחה שתתייחסי ליחסי הגומלין שלכם, שלך ושל האישה שאני מצטערת ששכחתי איך קוראים לה? וואנה. איך? וואנה. וואנה. וואנה או בשמה המלא וואנינה לא. אז יחסי הגומלין שהיו לכל אורך העבודה, שאני קראתי להם יחסי גומלין, אבל הם כאילו בעצם יחסי הכוח, שכל הזמן השתנו, והיה לי רגע ששאלתי, של מי היצירה, מי האומנית שמובילה את זה. על אף שאני יודעת שאת זאת הרקדנית, אבל היו רגעים שראיתי שבעצם היא הובילה את התנועה. כאילו, זה אפרופו האינטרפטציות. אני אשמח מאוד כאילו גם שתספרי לי קצת על, על, על העבודה באופן כללי, גם על היצירה, כמובן מה שאת רוצה לספר, מה שמחוץ לוידאו, ובאמת על איך היצירה הזאת והמתח הזה בתוך היצירה היה לכל אורך התהליך, לא רק במה שאנחנו רואים כרגע. זה מעניין מה שאת אומרת, כי אני מרגישה באמת באיזשהו מובן לאורך כל התהליך, כאילו מה שביקשתי מהיצירה הזאת זה לשבש קצת את ההיררכיות שאנחנו מכירים, או את הסדרים החברתיים, הזהותיים, איך אנחנו יודעים לסדר לעצמנו בראש מי לאן, או גבוה נמוך, או אומנות, לא אומנות. המון המון דרכים של הראש לסדר דברים, וגם של צורת, זאת אומרת, צורת התייחסות מסוימת חברתית. ומשהו, מהשנייה הראשונה ששמעתי את וואנה שרה שם לבד בבית, בסלון, בטירוף קריוקי, הרגיש לי שמשהו במפגש בינינו, הוא משבש את היכולת, כן, לסדר ככה את הדברים, כי באמת היו רגעים שאני זאת שמאוד ידעתי מה עושים, וברור שהיא הייתה חסרת ניסיון על במה כפרפורמרית, אז אני הייתי צריכה ללמד אותה. מצד שני, כל מיני רגעים שאני מתבחבשת בתוך עצמי, והיא אומרת לי, שקד, what are you doing? כאילו, מתוך המקום שהיא נמצאת בו, יש לה לפעמים דווקא אינטואיציה הרבה יותר חריפה וברורה לגבי מה עובד, מה לא, לא צריך להתבחבש את זה, זה ברור, כאילו. אז היה משהו במפגש הזה שכל הזמן הטיל בספק את יחסי הכוחות, אני חושבת, גם שלנו, אבל גם,
אפילו כן, של אומנות, של איך אנחנו רגילים לתפוס אומנות, זאת אומרת, משהו בעובדה שהיא שרה קריוקי, שזה בעצם ברור שזה, היא לא, כאילו אין פה בכלל ניסיון להיות מקורי, מאפשר כאילו לעצם השירה שלה, לעצם האנרגיה הייחודית הזאת שיש לכל בן אדם לצאת, שזה איזו שאיפה שלי בכלל, אני חושבת גם איך הריקוד יכול להיות כזה, איך כאילו הכוריאוגרפיה מתבטלת, או כן, ונותר רק איזה אסנס יותר עמוק אנושי. אז כן, אז יחסי הכוחות הפכו להיות פשוט מה שנקרא חזרות בסטודיו, כשעובדים ביחד יום-יום, אז זה מפרק איזה שכבה של זהות שיש בחוץ, כי בפנים אנחנו משהו הרבה יותר ראשוני, אני חושבת, וזה מאפשר איזה אינטימיות, וזה מקום שהוא מעבר לזהות. יש את הרגע שהיא אומרת לך, די, בתל אביב את חפת. זה מעניין, כי באמת, זה באמת רגע שמאוד מאוד מאדיר, מהמילה כאילו, מאוד ממחיח את מה שאת אומרת, ובהקשר הזה של של היחסים. כן, זה רגע מצדי סליחה, זה רגע שכאילו המפגש עצמו מנצח את התיאוריה. כאילו יש שם איזה ניצחון הגוף והריקוד והמפגש על כן, על התיאוריה. את זה מה זאת אומרת, כי את אמרת, התחלת לדבר טקסט, את יודעת, בתור גם אישה כזאת, מאמינה במשולש הזה של אומנות וחברה ואקטיביזם, ואני שומעת את הטקסט החשוב שלך, ולאט לאט הוא הולך לאיבוד, זאת אומרת, הוא הופך להיות לא רלוונטי, כי באמת, היה שם מאבק, והפוזיציה שבחרתם בתור יוצרות, שהיא תהיה את זאת on top. זאת אומרת, יש לזה, כאילו, את זאת שנאבקת. מה רצית לספר לנו זה שקד? כאילו, באמת מעניין אותי מה, האם זה משהו גם חשבת עליו, או פשוט משהו אינטואיטיבי שקרה בתוך היצירה? אני חושבת בתור מישהי שבאמת רוצה לנהל כל הזמן יחסים בין אומנות למציאות, לחברה, למה שנקרא אקטיביזם, אז יש שם איזה פרדוקס מובנה שאני מתמודדת איתו, שזה הרבה פעמים, בסוף כאילו יש איזה כמיהה למשהו מופשט, שהוא קורה ביני לבינך, שהוא קורה דרך ההתמסרות לתנועה, שהיא כאילו שמה את כל הרעיונות הגדולים באיזה מין משהו לא מספק, ואני חושבת, אני חיה איזה קונפליקט כזה, אבל אני חושבת גם כן היה שם איזה סי של, אני לא יורדת על עצמי לגמרי, אני באמת מאמינה בדברים שאני אומרת שם, אבל הם לא מספיקים, כי בזמן שאני מדברת, היא שרה, והשירה שלה, זאת אומרת, יש שם איזה משהו מקביל, השירה שלה והדיבור שלי על השירה, ואיך בסוף מה שיש זה איזה קיום משותף, איזה ריקוד משותף. בסוף אנחנו רוצות רגע להיות משהו אחר, אנחנו שמות... או להיות בן אדם, סורי שקד. כן. להיות בן אדם, להסתכל על בן אדם כבן אדם. נכון, וזה מה שגם הרגשתי שזה גם דומה לשקד. אנחנו שתי דומות אחת לשנייה, שאנחנו... אני אישית גם מרגישה שעצם הגב הזה, רק לראות את הגב, לא לדעת מי זה, להסתכל על בן אדם כבן אדם, ולא את הזהות שלו, או לשים עליו כל מיני משפטים של חברה ושל מקום שנולדת בו, וזה נטמע בתוך המוח שלך כבן אדם. אז להסתכל על זה כזה נקי, בלי שום כלום, ולא להגיב לזה, פשוט להסתכל ולהתבונן, וזה מאוד משהו חשוב, וגם חשתי בתוך היצירה שלך שקד.
כן, אז עוד בגדול... פעם סליחה על זה. לא, לא, הכל טוב, זה הכי כיף. אני חושבת שבאמת יש הרבה כמו אסטרטגיות באומנות בשביל להגיע למקום האנושי הזה, זאת אומרת, אז את נמצאת עם הגב, יש איזו הגבלה, ואנחנו שמות שם את החומר הזהב הזה על הפנים כדי דווקא להיות משהו אחר כדי להיות עצמנו, זאת אומרת, הרבה ניסיונות לפרט, דווקא איך הזהות היא דבר שאנחנו קצת מנסים להיחלץ ממנו, מהפוליטיקה של הזהויות, בשביל אולי להביא משהו יותר, שבשבילו יש אמנות, כאילו מתחת למילים, מתחת ל... כן. קודם כל, אנחנו בשיחה, זאת אומרת, אין לך מה להתנצל להפך, זאת אומרת, מה שמעניין באמת, שכאילו על אף השוני הגדול ביצירות, יש בהם הרבה מן הדומה ומן המשותף, זאת אומרת, מצד אחד מנסות להשיל חלקים מן הזהות, או להשיל איזה משהו זהותי מקביל, אבל עדיין הוא מאוד מאוד נוחה. זאת אומרת, בעבודה שלך סחר, באמת הדמות של האישה שנמצאת שם על הברכיים, היא יכולה להיות כל אישה. אם לחשוב על המוגבלות והנעלי העקב שרודפים אחריה, בעצם הדרישה של הנשיות ומה זה נשיות, והדבר הכי בעצם בעיניי, אחד הדברים האלימים לגוף האישה זה, נעלי עקב, אז מבחינתי זה כאילו מאוד מסמל את הדיכוי של אישה בכלל, אבל עדיין בבחירה שלך לשים את המוזיקה הערבית, היה מין, בכל זאת מצד אחד את רוצה להפשיט את היצירה שלך מהזהות הערבית שלה, זאת אומרת לא באופן כזה של להתנער, אלא כבחירה, אבל מצד שני, את בוחרת בכל זאת להביא אותה, אז זה מאוד מעניין, ובשאלת המוזיקה, זאת אומרת, גם אני אשמח לשמוע על הבחירה שלך לגבי המוזיקה הספציפית הזאת, וגם מה בא קודם אצלך, המוזיקה או התנועה? זה תלוי בכל יצירה, אני חושבת. המוזיקה הזו משכה אותי כבר שנים, ולא היה לה מקום להתבטא בו עדיין. ואז כשהתחלתי את היצירה הזו, הרגשתי שיש צורך מאוד עמוק, אני מאוד חולה על דורבקי, הכלי הזה. אז היה לי צורך כזה לבדוק מה עושה לגוף שלי בתוך מוגבלות מסוימת. אני אף פעם לא מתנערת ולא אתנער מהזהות שלי כערבייה פלסטינית, כי זה מה שאני וזה מה שהוביל אותי לאיפה אני עכשיו. ואני מאוד גאה בזה, ואני גם מודה ליקום שאולי אני נמצאת פה, כדי שאני אוכל לבטא את עצמי בתוך המקום הזה. עכשיו, המוזיקה היא משהו שמאוד חודר אליי, משפיע על הגוף שלי, המוזיקה שלנו גם. ומאחד המוזיקות היפות בכל העולם, אז למה לא לבדוק את זה במקום אחר יותר מודרני, או יותר לא ממש הבייסיק של הדבקה וכל המוזיקה שאת שומעת שאנחנו צריכים כאילו להחזיק בשורשים, יש אותם, אבל איך אנחנו לוקחים אותם ומאבדים אותם למקום שאנחנו נמצאים בו, שזה הגוף שלי, זה אני, זה אני ב-2020, בחברה שלי, ואיך אני מתנהלת, ואיך אני אמורה להתנהל, זה משהו שלי. וזה המוזיקה שמשפיעה עליי, אבל איך אני מתנהלת בתוך המקום הזה, במוגבלות עוד פעם, או בדברים גם היפים שנמצאים בחברה שלנו, ואיך אני יכולה לקחת את זה ולנתב את זה למקומות יותר חיוביים בחיים שלי, בהשפעה שלי. וזה חשוב, וזה משהו מעשה שלי שאני כל השנים הם מעבירה הלאה, והאמנות שלי זה להשפיע, להשפיע על אנשים, לשאול שאלות, לבדוק איפה הם בתוך כל הכאוס הזה. אז כן, אני מקווה שענית על השאלה שלך, סמירה. בהחלט המוזיקה, אל דורבקי, המוזיקה שבחרת לשים שם היא לא יכולה
להשאיר את, את הגוף שצופה בעבודה שלך, אדיש, אדיש לה. זאת אומרת, אני ראיתי איך אני בעצמי מתחילה קצת על אף ה... כאילו, מתחילה בעצמי לנוע עם, עם ההתלקחות, גם עם ההתלקחות של המוזיקה וגם עם ההתלקחות של, של המצב הפיזי של, של היוצרת, שאת, של הגוף, ההתלקחות של העלייה בקושי ובתנועה ובקצב, זאת אומרת, והשילוב הזה בין, אינטנסיביות של התרגשות וגם של קושי בו זמני, אינטנסיביות. נכון. שקד, בעבודה שלך לא יכלתי לצייר איזשהו קו בין הסוגים השונים של האומנות שהיו שם, תיאטרון, זה היה אפילו גם סוג של כאילו גם איך שאת, ההגשה שלך לטקסט שלך, היא כזה כמו של ראיון לרדיו, שאת כזה עוברת, והיה כל מיני ז'אנרים וז'אנרים, אי אפשר להגיד ז'אנרים, כל מיני סוגים שונים של אומנות, והייתי שמחה שתתייחסי באמת לשילובים האלה בתוך העבודה שלך באופן כללי ובתוך העבודה הספציפית הזאת, וגם אם תרצי לדבר קצת על תנועת תרבות שאת חלק ממנה. אז לגבי השאלה הראשונה, אני חושבת פשוט השתמשתי בכל מה שיש לנו, in a way, כאילו יש כאן איזה מפגש בין שתיים, בין שתי עולמות, ובאופן גם יותר חד אם מנסים לסדר את זה, אז וואנה מגיעה עם אהבה נורא גדולה לשירה, ואני בגוף, זאת אומרת, זה המדיום המרכזי שלי, הריקוד. אז זה היה הדבר המרכזי, אבל שוב, יש כאן איזה עבודה, וואנה יש לה איזה נוכחות פרפורמטיבית מאוד מלודרמטית כזאת, שגם בהתחלה ניסיתי להידבק אליה, ולקח לי זמן להבין שאני לא מופיעה ככה. ואין לי, ואין סיבה לכל האילוסטרציות האלו. כשוונה עושה את זה, זה אמיתי. ככה היא דופקת הופעה, וזה גם קצת, כאילו, מכיל את השאלה הזאת על את היחסים השונים של שתינו לבמה. את הפנטזיה שלה לעמוד על הבמה ולשיר, כאילו, כמו, אני לא יודעת מה, ואת הפנטזיות שלי, אני בזמן שהיא שרה, מזיזה את הבמה ממקום למקום, וכאילו חושבת על הבמה, ומנסה לייצר איזה משהו עם הבמה, זאת אומרת, יש לנו יחסים אחרים שם, ויכולות אחרות, וסגנונות אחרים, אז זה באמת, מבחינתי זה המפגש של העולמות שאנחנו מביאות איתנו, של התרבות השונה, והמהלך שאני כאילו מנסה לעשות שם, זה להפגיש את העולמות האלו בקונטקסט המקורי שלהם, בתוך התרבות שאנחנו חיות בהם, ולאט לאט כאילו לחפש איך התרבות קצת מתפרקת, איך אנחנו זולגות לאיזה מרחב דרך הגוף של שתינו שהוא משותף, שהוא מתחת לתרבות אולי, או ש... והוא לא ממוסגר באיזשהו מין סגנון מסוים של... כן, מבחינתי... כל החצי הראשון זה נורא פרפורמטיבי וזה נורא מכיל את התרבויות שלנו, ולאט לאט אנחנו כאילו בעזרת הגופים שלנו מחפשות אחר עולם עם חוקים קצת אחרים, אז בין אם זה לחפש איך להשיל מעצמנו משהו, ואז אולי מה קורה כשהבמה הופכת לעיגול, לצורה מופשטת יותר, ואנחנו עושות ביחד את אותה הצורה, איך כאילו... משהו הופך להיות פשוט מופשט יותר, ובמקום המופשט הזה אנחנו ביחד, אנחנו... איזה פנטזיה כזאת. כמו שאמרתי בהתחלה, זאת אומרת, אפשר לשבת באמת על העבודות שלכם ולעבור פריים, פריים, לעבור ממש רגע, רגע, ולדבר ולספר, ולצערי הזמן שלנו כל כך קצר, והייתי שמחה להמשיך עוד. אבל אשמח אם יש מישהי שרוצה להוסיף עוד משהו, משהו שלא שאלתי, משהו שהייתה רוצה להגיד על העבודה שלה הספציפית ובכלל, אז זה הזמן. אז רק לא עניתי על השאלונת, ואני אזכיר רגע
לגבי תנועת תרבות, שזו תנועה חברתית של אומנים, שעושים חיבורים מכל מיני סוגים בין אומנות, חינוך, קהילה, וחיים בפריפריות ברחבי הארץ, וזה אפשר לומר אפילו זרם אומנותי מסוים, שאני רואה את עצמי חלק ממנו, או שם הרבה, אני חושבת, התבססתי כאומנית מבחינת הרצון והניסיון כל הזמן לשאול על האומנות ולפרק אותה קצת מהמסגרת הקיימת שלה, למצוא אותה במקומות מפתיעים שאנחנו אולי לא חושבים ששם היא תתקיים. איך זה כל פעם יכול לקרות פעם בבית של מישהי ששרה קריוקי, ופעם אחרת זה בתור בקופת חולים, ופעם אחרת זה השכנה של... איפה האמנות מתקיימת? וזה, אני חושבת, איזה דרייב כזה שלי שגורם לי לרצות ללכת בעולם עם אוזניים פקוחות ולחפש אותה במקומות מפתיעים. זה אני, וזה בגדול גדול תנועת תרבות, והקשר שלי לזה. זה יפה שאמרת אוזניים פקוחות, כי אני לא יודעת אם אומרים פקוחות על אוזניים, אבל זה לגמרי, אני מסכימה איתך, זה אוזניים פקוחות. נכון? לא אומרות פקוחות בעברית. שאלה. נחשוב על זה, זה יהיה שיעורי בית למפגש הבא. סחר, חביבתי, אשמח לשמוע ממך. ولا شيء بحب اشكر الجميع على المشاهده و thank you all for watching our performance and that's it تودا شكرا سميره شكرا لك سحر شكرا لك شكرا لك تودا ربا واني ממש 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 שמחתי והתרגשתי גם להכיר את העבודה הספציפית הזאת שלכם, וגם לזכות לשמוע מכן את מה שאמרתם והתייחסתם לעבודות. ובהמשך למה ששקד אמרת, אני ארצה ממש ממש לשמוח, להיות אוזניים. אוזניים פתוחות. חלק מהאוזניים פתוחות. חלק באמת מהאומנים שמאמינים שאומנות וחברה ופעולה, שזה בעצם מעשה אומנותי, היא בהכרח פעולה. פעולה להזיז משהו. במקרה של ריקוד, גם הפעולה עצמה של הגוף היא אורדי תנועה במרחב. אני מודה לכן על שאתם חלק מאומניות, אמניות ויוצרות שפוקחות את האוזניים ופותחות את העיניים. תודה רבה לכם. תודה. תודה לך.